סליחה, מנהלת חנה, אפשר להגיד לך משהו? זה לא כל כך פשוט להיות שביעיסטית, לגשת למבחן בכל חצי דקה, לדעת שהכנת שהוא חינוכית מסתתרת, תכננת לדפוק עוד צרחה. זה לא כל כך פשוט להיות שביעיסטית, להיות כל כך קרובה להנהלה. זה לא כל כך פשוט, אבל לפחות אין מדרגות, רק בקומה הזאת אני רוצה להיות שביעית השפעה, לוקחות פה פיקוד. מה נעשה? השמינית לא בתפקוד, אין הקלות, מחסור במורות, ואנחנו עדיין מחכות לספות. זה לא כל כך פשוט להיות שביעיסטית, כבר שנה וחצי לתוך המלחמה, רצות למקלט בכל חצי דקה, למרות שאין פה בכלל זקה. שביעית השפעה, לוקחות פה פיקוד. מה נעשה? השמינית לא בתפקוד, אין הקלקלות, מחסור במורות, ואנחנו עדיין מחכות לספות. שביעית השפעה, לוקחות פה פיקוד. מה נעשה? השמינית לא בתפקוד, אין הקלות, מחסור במורות, ואנחנו עדיין מחכות לספות. להגיע באיחור, זה הדיבור, שביעיסטית רק לומדת ולא אכפת לי כלום. עם טל אני מסכנשת כל יום בקביעות, יחד כליות גדול! שביעית השפעה, לוקחות פה פיקוד. מה נעשה? השמינית לא בתפקוד, אין הקלות, מחסור במורות, ואנחנו עדיין מחכות לספות. לוקחות פה פיקוד. מה נעשה? השמינית לא בתפקוד, אין הקלות, מחסור במורות, ואנחנו עדיין מחכות